היי, כאן חווה זינגבוים, והיום אני רוצה להראות לכם ערכה קסומה, כסופה, שאני אוהבת במיוחד, והיא מכילה שני תכשירים באמת שנותנים מענה שלם לכל מה שהאור שלנו צריך. כאן יש ברכה שאני מאחלת לכל אחת מאיתנו, האמת לכל אחת ואחד מאיתנו, שמי ייתן בכל הטוב יעטוף אותנו בשנה החדשה הזו, ואנחנו נדבר תכף בעוד דקה על מה אנחנו רוצות לאחל לעצמנו. יש כאן שני תכשירים שבעצם מאפשרים לנו טיפול שלם באור הפנים, העיניים, הצוואר והמחשוף. ואיך בשני תכשירים בעצם אפשר לטפל בכל האזור, וזאת בגלל שהקרם הזה שנקרא אקסטרים קרים, שיש לו טקסטורה נפלאה, ואני הולכת להראות לכם אותה, כמובן שהוא אטום וסגור. הטקסטורה שלו והתכשירים, הרכיבים הפעילים שיש בפנים, הפפטידים, חומרי הלחות, הנה אתם רואות את הטקסטורה, מאוד רכה, מאוד נעימה, מאוד נספגת, מאוד עדינה, כך שאפשר להשתמש בה. האמת ש... גם הריח מאוד עדין, ככה קצת קינמוני כזה, מאוד טבעי, מאוד עדין. והתכשיר הזה מתאים גם לפנים, גם לצוואר. יש שם חומרים שעובדים על המיצוג גם של הצוואר וגם המחשוף. זה התכשיר הזה, נספג מאוד מהר, מאוד נעים, מאוד עדין. והתכשיר השני שנמצא שם, ואתם כבר מכירות אותו, מסדרת הפרופסי, זה הפרופסי איי, עם הטכנולוגיה הייחודית שפיתחנו בשיתוף פרופסור לוברט באוניברסיטת בר אילן, והוא כמובן נותן לנו את המענה לאזור האפפיים. אז הנה לכם התכשיר שנותן לנו מענה לאזור האפפיים, מחדיר את החומצה הילרונית, מכיל גם את הקופאין שנותן לנו המרצה, מטשטש גם כאויות. אז בעצם שני תכשירים שנותנים מענה לאזור האפפיים, לפנים, לצוואר ולמחשוף. האריזה היא כמובן יוקרתית, יפה. אני חושבת שאחרי השנה הזו מגיע לנו הפינוק הזה, מתנה שאנחנו מעניקות לעצמנו, מעניקות למי שאנחנו אוהבות. ומה אני יכולה לאחל לנו שהשנה הזו, 2021, תעטוף אותנו באהבה. אני מאמינה שגם בשנה החולפת היו רגעים של טוב, שנדע לצמוח מהם. הגיע הזמן לכיף, להנאה, לשמחה, והכי הרבה אהבה ובריאות. עד הפעם הבאה.